אנחנו מדליקים את הנר הזה לזכר הנס הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה לאבותינו, שניצחו את אויבינו, כשניסו למחוק את עם ישראל, למחוק את הזהות שלנו. והכהנים ידעו שבתוך כל אחד ואחד מאיתנו יש אמת, יש נשמה קדושה. ובטח בתוך המקדש חייב להיות איזה משהו טהור. אחרי כל הטומאה הגדולה, משהו טהור חייב להיות. חיפשו ומצאו. בדבר הטהור הזה, בסופו של דבר, הצלחנו לקחת אותו ולהרחיב אותו ולהגדיל אותו, כי נר לאחד ונר למאה ונר לאלף ונר לאין סוף. פשוט מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. אמן. אני רוצה Yeah.